תודה רבה. ערב טוב לכולם, אני מאוד שמח שבאתם. דקה אחת אישית, לפני שאנחנו מתחילים לגופו של עניין, אני רוצה להקדיש את ההרצאה הזו לחברי הטוב, עליו השלום, נתן ניסני, שנפטר לפני שנה וחצי ממחלה קשה. נתן ואני ניסינו ונכשלנו, לצערי, לפני שבע שנים בעצם, לשנות את שיטת ההפרטה בישראל ולעבור מהפרטה של גרעיני שליטה במכרזים שבהם משתתפים מטבע הדברים שלושה, ארבעה, לכל היותר בעלי הון גדולים, לשיטה שבמסגרתה אנחנו רושמים את הנכס המופרט למסחר בבורסה, למשל המניות של בנק לאומי, ואז מחלקים אותם בצורה מאוד פשוטה, מאוד יעילה, ואגב מאוד זולה, למניות, סליחה, לחשבונות עובר ושב של האזרחים, בצורה שוויונית, כל אזרח מעל גיל 18 מקבל את החלק היחסי שלו, בצורה שקופה, ברורה, אפילו לא צריך להתקשר, לא צריך לעשות שום דבר, הממשלה מוצאת את החשבון עובר ושב שלו, לאותם מעטים שאין להם חשבון עובר ושב, כולל לא בבנק הדואר, אז פונים אליהם בצורה ישירה, אבל זה מעטים, מגיעים לאזרח, מגיעים לחשבון הבנק שלו, מפקידים את המניות בחשבון עובר ושב, הבנק מנהל לו את ההחזקה כל עוד הוא מחליט לשמור אותה, וברגע שהוא מחליט למכור, הוא נותן הוראה לבנק, הבנק מוכר את זה בבורסה, במחיר שוק, הבנק מגן על הזכויות והממשלה מגינות על הזכויות של האזרח, ובזה נגמר העניין. מה היתרון בשיטה החדשה הזו? השיטה החדשה הזאת בעצם גורמת לכך שהרכוש העצום שהממשלה צברה בדמות חברות ממשלתיות ותאגידים סטטוטוריים פשוט יועבר לידי הבעלים האמיתי שלו בלי שהוא יצטרך להיות עובר בדרך באמצעות שלושה או ארבעה בעלי הון. אנחנו למדנו שהשיטה, שיטת ההפרטה הנוכחית גרמה לאי שוויון אדיר, גרמה לעוני בכך שבעלי הון ריכזו עוד ועוד כוח שניצלו אותו אחר כך כדי להגביר את הניצול שלהם את המשק, ובסופו של דבר לא תרמה לא ליעילות, לא לצמיחה, לא לרווחה ולא לשום דבר. עכשיו, נתן ניסני היה אחד המנהלים הבכירים בישראל, הוא היה מנכ״ל אליט, היה מנכ״ל טרה, הוא היה סמנכ״ל התפעול של אורנג', ובמסגרת הזו הוא צבר ניסיון תפעולי אדיר, אשר יחד עם הידע הכלכלי-פיננסי שלי ושל אנשי החשב הכללי, חשבנו לשלב ידיים ולשנות את שיטת ההפרטה, לבנות מנגנון חלוקה ולהתחיל לבצע את זה. המנגנון הזה הוקם, אושר על ידי שר האוצר וראש הממשלה דאז, והכנו חוק, הכנו מנהלת, הממשלה אישרה כמה מיליוני שקלים כדי להקים את כל המערך התפעולי. החוק עבר קריאה ראשונה, החוק עבר ועדת כספים, ובערב ההחלטה על קריאה שנייה ושלישית, ממש בערב הפעלת התוכנית, קרא לנו ראש הממשלה שרון, בלי הסבר, בלי נימוק, לא יודע מי לחץ עליו, וביטל את התוכנית. ונתן ואני כמובן לקחנו את זה מאוד מאוד ללב, ונשבענו לעצמנו שבהזדמנות הקרובה הבאה שתהיה לנו, אנחנו נעלה את התוכנית הזו מחדש. לצערי, לפני שנה וחצי נתן נפטר, במחלה קשה, ובעקבות מותו אני חשבתי לעשות משהו לזכרו, וזו הסיבה שכתבתי את הספר האחרון שלי שיצא בעוד כמה שבועות, שחלקכם בוודאי ראו את ההרצאה ביוטיוב לפני שנתיים, היא הרחבה מאוד רחבה של ההרצאה ההיא, וכמובן מעבר למה בדיוק צריך לעשות. ואת הספר ואת ההרצאה הזאת אני רוצה להקדיש לנתן.